לאורך שנים מספרים לנו שהכלכלה משגשגת והצמיחה הכלכלית, מה שקרוי צמג, בעלייה. אז איך זה שהעוני מעמיק, איכות המזון והאוויר נפגעים וכדור הארץ מראה אותות של מצוקה נוכח יעדי מדד הצמיחה? המדד הזה סופר כמה מוצרים החברה מייצרת, אבל הוא לא שואל שאלה הרבה יותר מעניינת. מה המוצרים האלה עושים או לא עושים לבני אדם אמיתיים בחיים שלנו? ולכן המדד הזה הוא מדד שאולי משקף רווחים של בעלי הון, אבל הוא לא משקף חיים של בני אדם. כל מה שסופרים מספר כחיובי. מלחמות מוסיפות לתמ"ג, גירושים מוסיפים לתמ"ג, דברים מזהמים, זיהום, אם יש שם רווח כלכלי, מוסיף לתמ"ג. עובדה שאותה תעשייה היא לא משלמת את המחיר על השימוש במשאבים המתכלים של כדור הארץ, ולכן זה יוצא לנו כאילו כדאי, אבל לא משלמים את המחיר האמיתי, ופשוט לא נוכל להמשיך ככה. עכשיו, כשמדברים שוב על המזון התעשייתי, בשלב הייצור שלו יש זיהום, בשלב השינוע שלו. ישראל, ממשלות ישראל מתעלמות לגמרי ממשבר האקלים. וכאילו שמשבר האקלים מתרחש על כוכב אחר. למשבר האקלים יש השלכות מאוד מאוד ברורות על משטר המזון שלנו. למשבר האקלים יש השלכות ברורות על החקלאות שלנו. כבר היום אנחנו רואים בארצות הברית שתוחלת החיים של הגבר הלבן מתחילה לרדת. והגענו לנקודה של ירידה. אנחנו נראה את זה גם אצלנו בישראל עם העלייה במחלות שנגרמות מסביבה לא בריאה, כולל המזון הלא בריא. ב-2015 אימצה העצרת הכללית של האום שורה של יעדים לפיתוח בר קיימא, אותם יש להטמיע עד שנת 2030. התוכנית אג'נדה 2030 לפיתוח בר קיימא כוללת 17 יעדים חברתיים וכלכליים כמו עוני, רעב, בריאות, התחממות עולמית, שוויון מגדרי, מים, אנרגיה, הגנת הסביבה וצדק חברתי. גם ממשלת ישראל חתמה על אג'נדה 2030, אך ההבטחות על הנייר אינן מגובות במעשים. היום אין את הראייה הזאת. היום שטחי חקלאות לבנייה, החקלאים שיחפשו עבודה אחרת, אנחנו נייבא את הכל, נוריד מכסים, זאת המדיניות. אין לה שום קשר למציאות בשטח של משבר האקלים. במקום ליצור מצב שבו המזונות הבריאים הם מסובסדים וזולים לתועלת הציבור, במציאות המצב הוא הפוך. האנשים העניים בעצם נשענים על מזונות לא בריאים, כי המזונות הלא בריאים הם גם זולים יותר. וזו תוצאה של מדיניות ממשלתית מאוד מאוד בעייתית. רואים את זה כל הזמן. כשבאה מדיניות שרוצה לפקח על איכות מזון, על כמות סוכר, כמות מלח, כמות שומן, כדי להיטיב את איכות המזון של, והתזונה של אזרחי ישראל, באות החברות הגדולות, באות חברות בינלאומיות, תאגידים בינלאומיים, ומטילים את כל כובד משקלם. חברות המזון באופן ציני מנצלות את החולשה הזאת ומשווקות באופן ייעודי, ממש באופן מכוון, דווקא לאותו פלח אוכלוסייה העני ביותר, רואים אצלם הרבה יותר מחלות שקשורות לצריכה של אותו מזון מזיק, השמנה, סוכרת, יתר לחץ דם. היכולת שלהם כמובן גם לטפל באותם מצבים היא חלשה יותר, לקבל טיפול רפואי הולם, וזה באמת מגדיל את הפערים החברתיים. קיימים פתרונות להזנה בריאה של כלל האוכלוסייה, כמו חקלאות אורגנית, גינות קהילתיות, יערות מאכל, חקלאות עירונית והגברת המזון מהצומח. כל אלו יכולים לספק מענה למשבר הביטחון התזונתי. הממשלה אינה פועלת לקדמם מפני שהם לא מבטאים צמיחה כלכלית בטווח הקצר. הקמתי את עץ בעיר כאתר אינטרנט לשיתוף מידע בנושאים של אקולוגיה עירונית, ובעצם מהרגע הראשון הנושא של תזונה היה מאוד מרכזי בחקר ובהפצת הידע. אנחנו גם קונים בשוק, אבל בעיקר מבססים את הקניות שלנו על ירקות ופירות מקורות ידועים, חקלאים שאנחנו מכירים באופן אישי, שמגדלים בצורה לא רק אורגנית, אלא גם אקולוגית. ככל שאנחנו עוסקים יותר בחומרי הגלם, אם מגדלים אותם בעצמנו או קונים את חומרי הגלם, ומכינים לעצמנו את המזון, כך המזון שלנו בריא יותר, בדרך כלל טעים יותר, סביבתי יותר, וגם בדרך כלל כלכלי יותר. אז אין שום תמיכה בגידול מזון בצורה משמעותית. יש תמיכה יפה מאוד של עיריית תל אביב בגינות קהילתיות. ממצב של לפני 12 שנים כשהתחלנו
את עץ בעיר ואמרנו, מה, רק גינה קהילתית אחת בתל אביב, הייתה גינה בפלורנטין. היום אני לא יודעת, אני חושבת שיש כבר 40 גינות, אבל אם בודקים את המצב של הגינות, אז רואים שהן ברמות כאלה או אחרות של טיפוח, ופעמים רבות גינה שלמה נשענת על עבודה של פעיל אחד או פעילה אחת שהיא משוגעת לדבר, אנחנו עדיין תלויים באדמה. וכדאי שנתחיל להבין איך היא עובדת ושנדע איך לטפח אותה, כדי שיהיה לנו מה לאכול. אנחנו לא רוצים משק מזון שיהיה מבוסס רק על יבוא מארצות אחרות. אנחנו צריכים חקלאות מגוונת שנותנת לנו מגוון של מזונות, מגוון של מוצרים חקלאיים שיאפשרו לנו לאכול טוב ולחיות טוב. על פי ה-IPCC, הפאנל הבין-ממשלתי לשינוי האקלים, נשארו 11 שנים עד לנקודת האל-חזור של משבר האקלים. נקודה במשבר המזון יהיה בעיה מוחשית, אקוטית וערת אסון. בעקבות כך, כמיליון וחצי בני נוער ב-120 מדינות מחו והכריזו על שביתה עם דרישות מאוד מפורטות. אנחנו דורשים מממשלת ישראל להגיע עד שנת 2030 ל-100% אנרגיה מתחדשת. כרגע הם דורשים 17%. 17% לא הולך לעזור בכלום. אנחנו דורשים ממשרד החינוך לעשות תוכנית לימודים מאוד מסודרת, מכיתה א' ועד כיתה י' ב', שתסביר לילדים מה הם צריכים לעשות, מה זה משבר האקלים. יש לנו כבר עכשיו הצעות ופתרונות איך לעצור את המשבר הזה. אם אנחנו לא נשמע לזה, אנחנו פשוט נפגע בעצמנו.